יש פה בשאלה הזאת כמה וכמה חלקים. יש לתרום איברים מהחי, ויש תרומת איברים מהמת. סוגיה גדולה, ספרים נכתבו על הסוגיה הזאת. אני יכול לציין דבר אחד. למשל, לפני 11 חודשים, איבדתי קרוב, חבר. איבדתי חבר ממש, ראש חודש אייר זה היה אז, הרב אברהם ישעיהו הבר, זכר צדיק לברכה, שהקים ארגון שרעייתו, הרבנית רחל, ממשיכה אותו, מתנת חיים. אנשים תורמים מגופם כליה, ונותנים לאדם שהם לא יודעים מי הוא, מה הוא בכלל. והדברים הללו, אנחנו כבר מדברים על כ-1,000 השתלות, כלומר 1,000 אנשים כבר נתנו חיים ל-1,000 אנשים אחרים. נתנו חיים להם ולמשפחתם. זה דבר אדיר, מפעל אדיר, לזכותו של האדם היקר הזה, תלמיד חכם גדול היה הרב הבר. והנה תרומת כליה, דבר גדול. דם, כשאדם נותן דם מעצמו, כי הדם הוא הנפש, אדם תורם ונותן ומסייע לזולת. הוא נותן מעצמו ליקוציטים אם יש אפשרות לתת. אנשים תורמים. כלומר, כאשר מדובר מהחי, דברים שגזעו מחליף, כך זה מוגדר. כלומר, הדם מתחדש. או כליה, יש לאדם עוד כליה אחר, שנייה, שהיא נותרת אצל האדם, את זה מותר לתרום. יתר הדברים, אדם לא רשאי לחבול בעצמו, גם לא לשם הצלת הזולת. זו הנקודה לגבי תרומה מחי. תרומה ממת, אם אפשר לתרום, אז מצווה לתרום, חובה להציל חיים. אבל, כשאני אומר אם אפשר לתרום, השאלה הגדולה היא, מהו רגע שעת קביעת המוות? האם אני קובע את המוות על פי פרמטר זה או אחר? זו השאלה. כי ביהדות המושג של קביעת המוות, פירושו של דבר שאין נשימה, וברגע שאין נשימה, גם אין פעילות של לב. אני צריך את השילוב של שניהם. זאת אומרת, יכולה להיות מציאות של פעילות לב, אבל כבר אין נשימה. מוות מוחי. יכולה להיות מציאות הפוכה. עכשיו, צריכים להיות מודעים לזה שהרפואה התקדמה, ולכן הנתונים השתנו. פעם היית מוצא אדם בלי דופק, לא היה לך מה לעשות. היום עם מכות חשמל, היום עם עיסוי לב, היום מחזירים אנשים לחיים ממצבים שפעם לא היו. ולכן צריכים גם את זה לזכור. כל עוד יש חיים, אז אי אפשר ליטול איבר. אתה לא יכול לקחת כבד שהוא פגיעה בחיי האדם. אתה הורג בעצם את התורם. אתה לא יכול ליטול לב, כי אתה בעצם הורג את התורם. רק אם נקבע מותו בצורה ברורה, ולשם כך ברבנות הראשית, הכשרנו כמה וכמה רבנים שיהיו צמודים לבתי החולים, ובבתי חולים יש את האנשים שאליהם לפנות לוודא שנעשו הבדיקות הנכונות כדי לקבוע האם האדם אכן חי. אם אתה זוכר את הביטוי, האם יש לו נשימה עצמונית, זה מהותי מאוד, או כל נשימותיו הן רק מכונת ההנשמה שמעלה ומורידה, אבל בעצם האיש כבר לא נושם בכלל. ישנם בדיקות, ישנם דברים לעשות בנושא הזה, ואני יכול רק לציין שבעמותה שעוסקת בהשתלת איברים, ביקשתי מהם לפני שנים, ביקשתי מהם שיוסיפו כוכבית רק אחרי קביעת המוות על ידי רב. כלומר שהרב יהיה אשר. היו כאלה שקפצו, מה זה, מה הרבנים החליטו, ואני אמרתי, אתם רוצים להציל חיים? אז בואו כרגע תעזבו את הדברים. אנשים יצילו חיים אם הרב יאשר. אז מה מפריע לכם? לצערי לעתים גם ענייני אגו מיותרים. וברמת העיקרון, אם מדובר על אדם מת, אז מצוות הצלת נפשות דוחה גם את מצוות הקבורה, למרות שגם זו סוגיה הלכתית. כי קבורה אני מחויב לו, לאיבריו. להציל נפש, אני בעצם גיבור גדול להציל נפש על חשבון של הנפטר. אבל עדיין הדבר מותר, אז קרנית עין ניתן ליטול כליה. זה ממש אך ורק אם נקבעה שעת המוות. הרב, עשית לי כזה חשק לשאול אותך על גלגול נשמות ותחיית המתים, אבל נשמור את זה לתוכניות הבאות, בסדר. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. אני יכול אולי לציין, אבל כן, משפט אחד. כן, רק רגע. עוד בטרם השאלה הבאה.
גלגול נשמות, תחיית המתים, זה לא נוגע בכלל. האדם יכול לתרום איבר, ובתחיית המתים יקום שלם לגמרי. זה לא קשור. עד רבה הוא עשה מצווה. מעניין. וזו טעות נפוצה, לא לדאוג מזה.